ניגש לנושא התלונות. כן, בעצם יש כמה שאלות בנוגע לאופציות להגיש תלונה מהאתר ובנוגע ל האם עדיף תלונה או עדיף תביעה והאם זה עוזר והאם משרד התחבורה עושה דברים. אז קודם כל, לפחות מהניסיון שלי, משרד התחבורה מתקשה לפעמים לטפל בתלונות, מכיוון שכשמגיע איזשהו קו, למשל חיכיתי לקו 142 מהבורסה ברמת גן, רציתי להגיע לכיוון תל אביב. והאוטובוס הזה דילג ולא עצר בתחנה. כשאני ניגשתי והגשתי תלונה דרך משרד התחבורה, בעייתי מבחינתם להבין איזה אוטובוס ספציפי לא עצר לי. כי הם יודעים מה שעת היציאה של הקו מתחנת המוצא, הם יודעים דברים כמו לוחיות רישוי, ואני לא יכול לדעת האם זה האוטובוס שיצא לפני 30 דקות או לפני 35 דקות מתחנת המוצא, שהכביש כולו פקוק. עכשיו, חלק ממה שאנחנו נרצה לפתח, פיתוח שנמצא כרגע בקנה, זה פיתוח של הגשת תלונה אוטומטית על בסיס הנתונים שכבר יש לנו. זאת אומרת, אני יצאתי מנקודת הנחה שמשתמשים ברגע שאנחנו שמים להם את האוטובוסים על מפה, וברגע שהם יכולים ללחוץ על כל אחת מהנקודות GPS שבהם האוטובוס נסע, והאוטובוס מדווח, הייתי בנ"צ כזה בשעה הזו, וזה הלוחית רישוי שלי, וזה שעת היציאה שהייתה לי מתחנת המוצא, ומוסיף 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 עוד ועוד פרטים מזהים, מתוך זה נוכל לבצע תלונות שגם למשרד התחבורה יהיה הרבה יותר קל לתחקר. גם אם מי ממשתמשי הדרך ירצה לנקוט בהגשת תביעה, כן? תביעה קטנה. גם אם, זאת אומרת, אפשר למכן את תהליך הגשת התלונה ככה שבוט שלנו ימלא את כל הטופס, יכניס את כל הפרטים שחסרים, ואנחנו נותיר למשתמשים רק לבחור את סוג התלונה, לתת את הפרטים המזהים של עצמם וקצת מלל חופשי. בעצם הרבה מאוד מהשדות שיש בהמשך הטופס הזה זה שדות שמתייחסים למספר הקו ושעת היציאה מתחנת המוצא אם ידוע ולוחית הרישוי אם ידוע ועוד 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 פרטים. אז זה משהו שנמצא בקנה. ופיתוח בעצם נוד ופליירייט, אבל יכול להיות שאנחנו נעדיף לזנוח את הפליירייט כי הוא קצת קשוח עם משאבים ובצורה XML-ית. אז מי שיתעניין וירצה להצטרף לדברים האלה מוזמן. אגב, אתגר נוסף שגם עליו שאלו, האם אפשר כבר שהתלונות יוגשו בצורה אוטומטית? אז גם הגשת תלונות בצורה אוטומטית על ידי המערכת שלנו ובלי צורך מעורבות אנוש, זה משהו שאם נכנסים, זה אלגוריתמיקה שצריך לפתח, להבין איך אנחנו מזהים שאוטובוס חרג מהמסלול המתוכנן, או שאוטובוס איחר, או שאוטובוס לא יצא. אז כל הדברים האלה זה דברים שבעיות מחקר פתוחות שנשמח לעזרה. עכשיו,